פרויקט ששמיר מוסף בלי בשם טל עקרוני ואני הקמנו. טוב, אז זאת הבעיה שאנחנו מתעסקים איתה. כסף. מישהו יכול להגיד לי מה זה כסף? מישהו יודע מה זה פיננסי? מישהו יודע מה זה הלוואה? מישהו יודע מה זה ארנונה? מישהו יודע מה זה משכנתה? מישהו שיגיד לי מה זה כסף. כולנו נתקל על המושגים האלה ברמה זאת או אחרת, אבל רובנו לא נדע איך להתמודד איתם. אוכלוסיות שלמות, בעיקר קשות יום, נכנסות לחובות, חיות במינוס, לובות בשוק האפור, מאבדות בתים, ואין להן מושג למה ואיך לשפר את מצבן. בעיה. ומה מערכת החינוך עושה כדי להכין את הנוער לקראת החיים בתחום הזה? כרגע, שום דבר. הרעיון שלנו זה זה. אנחנו רצינו לבנות תוכנית לימודים שתכין את הנוער ותיתן להם להבין ולדעת איך לנהל את חיינו הפיננסית. למעשה, הרעיון לפרויקט התחיל עוד לפני 4 שנים, בכיתה ט', לפני לי. קראנו ספר שנקרא אבא עשיר אבא עני, והחלטנו לעשות משהו. נוסעו אליי שני ילדים קטנים בתחילת י' וסיפרו לי כמה חשובה הכשרה פיננסית לילדים בי' כי הרי הם כבר עובדים ויש להם חשבון בנק, רק שהם לא יודעים מה לעשות אותו. הרעיון נראה לנו טוב, אבל הביצוע היה קשה מנשוא. כל כיתה י' התרוצצנו, ניסינו לגבש תוכנית ולא הצלחנו להתרומם, ואז הצטרפנו לילדים. אני אוקרה. טל עקרוני. אנחנו באים בעיקר מרקע של כלכלה. לאורך השנה אנחנו באים לעשות שינוי די מהותי, דרך הפרויקט. חבר'ה, הווידאו הזה הוא מלפני 2 פחות יומיים, בכפר המכבייה, בדיוק כמו כל אחד מכם. מאז היה מהפך. קיבלנו כלים ועברנו תהליך מדהים. למדנו איך להרים את הפרויקט בצורה נכונה. רתמנו מרצים בכירים מתחומים שונים, בנינו מערכי לימוד, בשנה האחרונה גייסנו כסף מקרן השם קיה דאריסון. שכננו מנהלי בית הספר, ארגנו כיתות וציוד, גייסנו תלמידים והרצנו פיילוט ב3 בתי ספר שמייצגים שכבות סוציו-אקונומיות שונות של החברה. ההיענות הייתה טובה והתגובות היו מצוינות. חלק מאלה שעברו את הקורס עובדים וחלקם אפילו עוזרים בבית. ממש ראינו איך העיניים שלהם מתפוצצות, כאילו הם באים לקבל ידע, שאלו המון שאלות, חיפשו לממש את מה שהם למדו. הם חזרו הביתה ויישמו את הרעיונות במשפחות שלהם. למדנו מהפיילוט המון. השנה היו 130 תלמידים, ואנחנו מצפים להתרחב בשנה הבאה. אנחנו עומדים להקים עמותה ולגייס לימוד חדש. אני רואה עתיד גם לפרויקט הזה, אבל אני רואה עתיד גדול לטל ולאור. הם כבר יודעים לבנות מיזם. מההתחלה, משלב התכנון, עד שלב הביצוע ועד שלב הפקת הלקחים, הם יודעים לעשות את זה. הרבה מאוד אנשים שהם אנשים כבר מבוגרים, אין להם את הכלים האלה. את היכולת באמת גם לנהל דברים, גם להסתכל על הדברים בצורה מערכתית, הוליסטית. לפני שבועיים אפילו היו שמועות שמשרד החינוך מתכוון ליצור איזושהי תוכנית במסגרת חינוך פיננסי. החוויה האישית של ליצור משהו בשלב הרעיון הראשוני ועד הסיום מושלם היא מדהימה. אבל יותר מזה, היינו רוצים שהפרויקט יהפוך להיות חלק אינטגרלי ממערכת החינוך, כדי שנוכל לבנות חברה בריאה יותר שלא נתמכת על קצבאות צה"ל. והם החליטו לעשות מעשה שהוא אצילי. ואני רואה אצלם את האמונה האמיתית בדרך. אני רואה שהם הבינו. לקח לי כמה שנים ללמוד תוך כדי התנסות את מה שטל כבר קיבל בגילאים של 16 עד 18. אלה הילדים שאנחנו היינו רוצים לראות אותם כמנהיגי העתיד.